צהריים טובים, כיכר טקסים. לצערי נכפתה עליי הפסקה של שעה וחצי שעתיים כדי להטעין סוללה. האמת שאחת נטענה והשנייה לא, אז אני לא יודע כמה זמן זה יחזיק, אבל אני מניח ששעה וחצי ככה היו לנו. אנשים מתכנסים כאן, קודם רגע לפני שפתחתי את השידור, נסו לכאן מעוד התקפת גז. נזכיר לכם שיש לנו צ'אט, ואם אתם רוצים לשאול שאלות אפשר לנסות, אני לא תמיד רואה כי אנחנו כאן בשמש וגם מבעד למסכה שעליי לפעמים זה ככה קצת לא מספיק ברור. בואו נראה מה קורה בכיכר. אני שעתיים ראיתי ככה בטלוויזיה בבית קפה ליד כאן, שם טענתי את הסוללה. יכול להגיד שמשהו הכעיס אותי בשידור בערוץ טורקי אחד, שבו הראו דיווחים מהכיכר ובמקביל גם הראו מין איזה ארגז קטן מלא בסכינים, שכל הזמן חזרו והראו את התמונות האלה מניסיון לעשות דלגיטימציה למפגינים כאן, למוחים, ולהציג אותם כאלה שביקשו לפגוע, לדקור שוטרים אולי. מאוד מקומם. אנחנו מכירים את בכל מדינה אולי עושים את זה אחרת, אבל זה מוכר העניין הזה של לנסות לעשות דלגיטימציה לאנשים שנאבקים על הזכויות של כולנו. הכיכר מתמלאת קצת, ולפי מה שאמר לנו אחד המפגינים כאן בשיא הלהט של השעתיים אחורה, הוא אמר שצפויים להגיע לכאן המון אנשים בערב אחרי יום עבודה ולהצטרף. נראה שחלק מזה מתממש עכשיו אולי. השוטרים לא נראים כאן עכשיו, אני לא יודע מה קורה עם הבריקדות. אני יכול להגיד שניקו כאן קצת את כיכר טקסים, העיפו מפה אני מתכוון סביב המונומנט, היו כל מיני אוהלים ואיזה בולדוזר דאג להעיף אותם, הדגלים לא נגעו, לפארק לא עלו כמו שהבטיחו בינתיים. תותחי המים עדיין נראים כאן מרחוק, זאת אומרת בקצה הכיכר. נראה שהקרבות שהיו כאן לפני שעתיים, אפשר לקרוא לזה ככה, בין המפגינים והמפגינות לבין המשטרה, שכחו. אם כי ממש לפני 5 דקות היה כאן ירי של כמה רימוני גז שהניס בבהלה המון אזרחים שחלקם גם לא קשורים לפעילים כאן. אגב, האנשים שעוברים כאן עכשיו עוברים כאן עם כיתוב על החולצה, בויון, שזה אומר We will not bend our necks, אנחנו לא נחוף את צווארנו. יש פה פעילים בכיכר, לא יודע אם מתמלט זה לא נכון כי עדיין לא מתמלט, אבל יש כאן בהחלט הרבה אנשים, זאת אומרת יחסית, לא אלפים, אבל יש פה אולי 1,000. אנשים עומדים פה צמוד לתותחי המים של המשטרה. אוקיי. רואים שיש קצת רגישות עם הנושא של צילום מדי פעם, אנחנו מכבדים את זה כשפונים אלינו. האמת שפעם אחת בשידור קודם מילצו אותי לסגור את המצלמה, הם כעסו עליי, אבל הסתדרנו בסוף. בוא נראה מה קורה כאן. אגב, המנוע של התותח מים הזה, מכונית תותח המים, עדיין דולק, זאת אומרת, הוא יכול... שימו לב להתנגדות האזרחית, עומדים כאן מולו ובעצם חוסמים אותו מלהמשיך לנסוע. לא שכרגע מתנהל כאן איזשהו קרב ושבכך צריך לנסוע. אם לא אכפת לכם, רק לכתוב לנו אם רואים טוב. אני עכשיו משדר דרך ה-3G של הטלפון ולא דרך המודם שלא הספקתי להטעין. איך היה כאן הסיפור הזה של הטענות? מעצבן. אתה בא לעשות עבודה והדברים הטכניים דופקים אותך, אבל בסדר? אני מקווה שרואים בסדר. יכולים קצת להעיר על אם תנועות המצלמה מהירות מדי, ואז אפשר לנסות טיפה לרסן אותם כדי שתצליחו לראות. הנה כאן השוטרים. עומדים מאחורה יותר, לא במגע עם המפגינים כרגע, בלי מסכות גז אפילו, חלקם אוכלים, נחים, חלקם ילדים, מה אני אגיד לכם.
והנה כאן עובדים עכשיו על בעצם לפרק את הבריקדות. השוטרים בעצם שומרים שלא יפריעו לפרק כאן בריקדה. יש כאן מנוף שבא להעיף את אחת המכוניות, אם אתם זוכרים שהייתה כאן. כן, הפיקסולים הם בהחלט המחיר שאנחנו משלמים עכשיו על זה שאני לא אמוד. אם אני אנסה לפתוח אותו, יכול להיות שעוד יש בו שאריות. אוקיי, אני מניח שרואים יותר בסדר כשאני לא זז. והנה, מרימים פה עכשיו את האוטו הזה שהיה בריקדה. למעשה, מפרקים כאן עכשיו את הבריקדות שחסמו את הציר את הצירים לטקסים, שהיה בעצם אזור נצור שבועיים, אזור משוחרר. שוטרים שומרים כאן שאף אחד לא יתפרץ לעברם וימנע מהם לעשות את הפינוי הזה. יש כאן הרבה עיתונאים שמצלמים את זה עכשיו. אני אנסה במקביל להוציא מה... רגע, נראה לי שבשלב הזה אפשר להיפטר מהמסכה, נשים אותה רגע למעלה, אין כאן גז עכשיו, שומעים גם יותר טוב אני מניח. תכף אני אשלוף כאן את המודם הנייד ואולי הוא ישפר טיפה. אגב, מה שמעלים כאן עכשיו זה אחד מהאוטובוסים, המיניבוסים השרופים שבהם הסיעו לכאן שוטרים, והאוטובוסים האלה היו אמורים לפנות אותם מכאן ביום שישי, ואז החבר'ה פשוט השתלטו עליהם, שרפו אותם, והשוטרים הושפלו וירדו מכאן ברגל. הנה, יש כאן... רגע, והיינו יודעים מה היא אמרה, אבל אנחנו באיזשהו אופן בלב עמוק יודעים מה היא אמרה וגם מתרגשים מזה, נכון? שוטרים מחייכים אולי במבוכה. והנה המיניבוס השרוף שאמור היה להסיע את השוטרים האלה לפני... בשישי שעבר. ממש כאן על מנוף. שזאת אמרה משהו שקשור לראש הממשלה, אנחנו לא יודעים להגיד יותר מזה, תודה. אוקיי, אני חושב שהתמונה, יש סיכוי שהיא תשתפר טיפה עכשיו, ורמתי מודם, מה שישאר ממנו. הרבה צלמים כאן, עשרות צלמים כאן, מתרכזים עכשיו, שמים את זה. (קפיצה)